קוראים השבוע, בפרשת השבוע, שהיה, וישלח השם בעם את הנחשים השרפים וינשכו את העם, וימת הרב מישראל. אז השם אומר למשה, עשה לך שרף, ושים אותו על נס, והיה כלו נשוך, וראה אותו וחי. ויעת משה נחש נחושת, וישימהו על הנס, והיה אם נשך הנחש את איש, והביט אל נחש הנחושת וחי. שואלת המשנה שאלה, המשנה מסכת ראש השנה שואלת שאלה, וכי נחש ממית או נחש מחיה? אלא לומר לך, בזמן שישראל מסתכלים כלפי מעלה, ומשעבדים את ליבם לאביהם שבשמיים, היו מתרפים, ואם לאו היו נימוקים. אומרת הגמרא דבר פשוט, דבר מעניין, שהיינו רוצים להבין אותו, איפה הוא כתוב בתורה. כתוב ששמים את הנחש גבוה בשביל מטרה אחת, שאנשים ירימו את עיניהם ללמעלה וישעבדו את ליבם לאביהם שבשמיים. המשנה מביאה לי לפני זה דוגמה אחרת, אצל משה רבינו. והיה כאשר ירים משה ידו וגבר ישראל, וכאשר יניח ידו וגבר עמלק. שואלת המשנה, וכי ידיו של משה עושות מלחמה, שבועות מלחמה, הרי מי שיודע, במלחמה היה יהושע היה, מה משה רבינו נמצא שם, זה היה מלחמת עמלק. אמונה המשנה אותו דבר, כשמשה רב משאירים ידיו למעלה, זה לא הרמת ידיים של משה. לעם ישראל מביט, רואה את משה מרים ידיו למעלה, מרים גם הוא את ידיו למעלה, משעבד את ליבו לאביהם שבשמיים, וככה מנצחים במלחמה. הרמת עיניים למעלה. מעשה שתי הדברים האלו, אם נתבונן, לכאורה שתי הדברים האלו יצרו בעיה. משה רבינו, עם ישראל מביט, הרים את הידיים למעלה, עם ישראל מביט על משה. הבתה הייתה צריכה להיות כלפי מעלה, לדעת שהקדוש ברוך הוא הפועל והוא עושה הכל. מה נהיה בסוף? קום עשה לנו אלוהים אשר ילכו לפנינו, כי זה משה האיש אשר אלינו מארץ מצרים, לא ידענו מה היה לו. עם ישראל רואה במשה איזשהו אלוהים, תחליף. לא שמשה מתקלים עליו וככה מתייחסים לקדוש ברוך הוא, אלא משה רבינו הפך להיות כביכול תחליף לבורא, או לכל אופן תוספת, ולכן הם היו צריכים אחרי זה את העגל הזהב במקומו. גם הנחש שתפקידו היה שהסתכלו, אבל מה קרה? מי שלומד את הנביא, אצל חזקיהו המלך, כיתת נחש נחושת אשר עשתה משה, למה? כי בימים ההם ישראל היו מקטרים לו, אז חזקיהו קרא לו נחושתן. אין אפשרות שישירו את הנחש נחושת, כי אם הנחש נחושת לא עושה את מטרתו, צריך להסתכל על הנחש נחושת בשביל לשעבד את ליבו לאביו שבשמיים. אבל אם במקום לשעבד את ליבו לאביו שבשמיים, מה קורה? הוא הופך להיות תחליף, הוא הופך להיות מלהיות השביל למטרה, הוא הופך להיות המטרה בעצמו, אין ברירה, צריך להוריד את הנחש, את נחש הנחושת. יש לזה דוגמה בנביאים גם לגבי בית המקדש. הרבה פעמים היה איזושהי הבנה של הרבה אנשים, איכל השם, איכל השם, איכל השם אימא. אומר הקדוש ברוך הוא, המערת פריצים היה הבת ידה לפניי. מה אתם חושבים? באים לבית המקדש, בית המקדש הוא מטרה, המטרה היא לעבוד את הקדוש ברוך הוא. כשבית המקדש הפך להיות מטרה בפני עצמה ולא מטרה לעבוד את הקדוש ברוך הוא, בית המקדש הפך להיות דבר בפני עצמו, מטרה משלו, התוצאה הייתה צריך להחריב אותה. המסר בעניינים האלו הוא אחד, המטרה שלנו היא אך ורק עבודת השם. לפעמים יש דברים שאנחנו עושים בשביל להתחזק בעבודת השם, בשביל להתקרב לקדוש ברוך הוא. חז"ל אומרים, ובו תדבק, וכי אפשר להידבק בקדוש ברוך הוא, אלא ידבק בתלמידי חכמים. ודאי יש כזה דבר, והחיבור לקדוש ברוך הוא שנעשה על ידי את השם אלוהיך תירא, לרבות על ידי חכמים, אותו ואת תורתו בירושלמי, שהנושא הוא שמתחברים לקדוש ברוך הוא דרך משהו, אבל המטרה היא להתחבר לקדוש ברוך הוא. ברגע שהופכים את השביל, הופכים אותו למטרה בפני עצמו, אז אי אפשר להשאיר את הדבר הזה. והקדוש ברוך הוא יעזרנו שנבין את זה ונהיה מחוברים לשכינה דרך עבודת השם, עבודת המקדש, אבל שנדע שהמטרה היא הכל לעבוד את הקדוש ברוך הוא ולעבוד רק אותו ולא שום דבר אחר.
אמן כן יהי רצון.